Was mag auch hören kann und besser kann ich immer noch bis direkt schon eine andere Ma, sicher, Bonin, wenn ich nicht. Wir haben noch Polead, Sus, Scharega, Gizdamen, Scharega, Gizdamen, Lauf, Barak. An den Schwächen, Leute, ich nannte die Pesche, der Fall, Lauf, Barak, Achschau. Wir haben uns Trick. Wir haben noch Po, bis sie Urbau, Lam. ייי, סתצו. אנחנו לא בסיור בעולם, אנחנו עושים עבודה היום, אנחנו מפתח את העולם. בוז, בוז. טוב, יאללה, בואו. בואו נערך מה רציתי לעשות. אז אני שנייה עושה את החומרים ואני איתכם. טוב, אספתי את החומרים. נורא מצחיק ש... כן, זה מגניב. יש לי גם סקלטון הורס. לא. אני רוצה להתחיל סדרה חדשה. דמו קצת לאמברינו אובל. חדשה. אוי, לא עושה את כל החומרים. טוב, היה לי ניסיון. זה לא עבד. אנחנו נעשה את זה. לא, לא, לא. ממות. Sit down. Boom. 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 Wow. It's there. The shoot away good time. טוב, אני אעשה את זה. סידאון. אוקיי. Yeah, she. Get in it, Zviachli. אני רוצה לעשות עוד אחד. טוב. אני מרגישה.
אם מה שרציתי לעשות, אני רוצה אחד ירוק. הנה זהו. מעולה, זה עבד. מעולה! אוי, זה נראה טוב. עכשיו אני רוצה לעשות... אוקיי, מעולה, אחת. כן, מעולה. זה נראה טוב. לא נחסים. מסתבר שיש עליי טורקי. נו, טוב, שיצטרף למשפחה. שיצטרף. תצטרף. מעולה, עכשיו אני מעצב את זה ואני חוזר אליכם. טוב, אני סיימתי. זה לא נראה יותר מדי מפואר, פשוט נראה נחמד. כן, כל השבע דקות האלה של הסרטון איתם היו על מה שעשינו כרגע. כן, וואו, פספסתי את הסרטון שלו עכשיו. חצוף! חצוף! עוף מכאן! אל תדאגו, היום גם יעלה הפרק עונה 3 פרק 1 של אמברינו. כן, אל תדאגו, זה יקרה. אוי, זה, הבנתי למה זה לא עובד. זה רק על הדברים עם ה... אוי, זה גדול, אני מלך. אני גדול שעשיתי את זה. יש ליה. הדברים שלי משם את כל הזאת שאני לא צריך. מעולה, עכשיו נזכור. תראו איזה מכונה מסובכת זו. היא אחת המכונות הכי מסובכות שבניתי, סתם זה מצחיק. אפילו זאת, הבנייה שלה הרבה יותר קשה ממה ש... לבנות את זה. זה כרגיל מביא בשפע. אני רוצה לשים מצב אוטומט. חושבי שנעשה מצב אוטומט בפרק הבא, אני לא יודע. בואו נלך לבית השני, נצטלם על הדגל, על המטוס עם הדגל. זה נגיד המטוס היפהפה שלי, אני העיר הכחולה. העיר הכחולה, טו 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 טו, היא תקשיב לך כל משלה. סתם, סליחה. אי, אני ארוך את הקטע הזה. טוב, אז זה היה כל היום, מקווה מאוד שנהנתם, ויאללה לתקוף, וקאוו בנגה! יאללה ביי.